אנחנו מתחילים את התפילה. אשא עיניי אל הערימיה, ענמיה עין יבוא עזרי. אשא עיניי אל הערימיה, ענמיה עין יבוא עזרי. עזרי עמי משה עמוסה שמיים וארץ. עזרי עמי משה עמוסה שמיים וארץ. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו ברננה. בואו לפניו ברננה. בשעת התפילה כך נשב, הידיים שלובות, הרגליים נכנסות, הגב זקוף והפה מתפלל. ילדים בבקשה, לבנים שיש ציצית אפשר לעמוד ולברך את ברכת הציצית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מצוות ציצית לנשק ולשבת. מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. תורה תורה הציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. אלוהי נשמה שנתת בי טהורה, אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה משמרה בקרבי, ואתה עתיד לתלה ממני ולהחזירה בי לעתיד לבוא. כל זמן שהנשמה בקרבי מודעני לפניך אדוני אלוהי ואלוהי אבותיי ריבון כל המעשים אדון כל הנשמות ברוך אתה אדוני המחזיר נשמות לפגרים מתים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן לשכבי בינה להבחין בין יום ואין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עיוורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליעף כוח. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה. כולם יד ימין על העיניים נקבל עול מלכות שמיים. אל מלך נאמן שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבתם את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום
על לבביך ושיננתם, לבניך ודיברת, בם בשבתך, בביתך ובלכתך, בדרך ובשוכבך, ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. כולם עומדים. משיב הרוח ומוריד הגשם, ותן טל ומטר לברכה על פני האדמה. אבינו שבשמיים, שלח רפואה שלמה לכל חולה עמך בית ישראל, לאבא, לאמא, לסבא, לסבתא ולכל המשפחה. רפואה שלמה לשחר רפאל חי בן עליזה, רפואה שלמה לדורון בן מרסל, רפואה שלמה לאמרם בן מרגלית, זיווג הגון להדס בת גלית, זיווג הגון לנתנאל מרדכי בן גלית. פרק תהילים למנצח, מזמור לדוד, יענך אדוני ביום צרה ישגבך. שם אלוהי יעקב ישלח עזרך, מקודש ומציון יסדקה. יזכור כל מנחותיך והולדך ידשנה סלע. ייתן לך כלבביך וכל עצתך ימלא, נרננה בישועתך, בשם אלוהינו נדגול. ימלא אדוני כל משאלותיך. אתה ידעתי כי הושיע אדוני משיחו, יענהו משמי קודשו, בגבורות ישע ימינו. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. המה קראו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. אדוני הושיע, המלך יעננו ביום קוראנו. והפרק תהילים האחרון על זה שאנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא כל יום על כל מה שהוא עושה לנו, שאנחנו קמים בבוקר ואנחנו בריאים ושלמים, ואבא ואמא בריאים ושלמים, ואנחנו בבתים שלנו. על זה אנחנו צריכים להגיד מזמור לתודה, מזמור לתודה. הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא האלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו. בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו, ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, והדור ודור אמונתו. ילדים, היה לי ממש כיף להתפלל איתכם. אני מקווה שתפתחו את הסרטון, שפתחתם את הסרטון והתפללתם ונהנתם, ואני בטוחה שהתפילה שלכם תעלה עד כיסא הכבוד ותתקבל בעזרת השם, ונבקש כל יום שתיגמר הקורונה ונוכל לחזור לגן שמחים ומאושרים. ביי, אוהבת אתכם.